אהלן חברים, שאלה מ-2019, ספרינג, מועד ב', שאלה מספר 10, שאלה מצוינת, שאלה שגם מתעסקת בפראדי וגם מתעסקת בביו-סבר, אז בואו נראה אותה. אז השאלה שלנו מתעסקת בטבעת, הנה יצר טבעת מאוד גדולה, שבמרכז שלה יש איזושהי מסגרת מוליכה, אוקיי? הנה מסגרת, מה ההתנגדות של המסגרת? ההתנגדות של המסגרת זה למדה, שזה למדה זה... זה התנגדות ליחידת אורך, זה נתון, הגודל של המסגרת גם נתון, זה A על A, מסגרת ריבועית, ואני יודע שיש רדיוס מאוד מאוד גדול לטבעת, כלומר, R שלנו גדול גדול מ-A, בסדר? אם R שלנו הוא 6 מטר, A שלנו אולי מילימטר, חצי מילימטר, אז אין לו לא משמעות כל כך, אוקיי? ואומרים לי שזורם פה איזשהו זרם בטבעת. נכון? הנה זה הכיוון של הזרם שזורם, זורם ככה בטבעת, ורוצים שנחשב, רוצים שנ... אה, אוקיי, ועוד משהו נוסף, אז אם אני מצייר את ה... הנה, אני רוצה שתראו, זה כאילו A, איזה חתיכה מהמסגרת הפרופיל שלה, אז ה-A הזה מסתובב לי. אתם רואים את זה? הנה, זה כבר... זה ב-T0, נגיד T שווה 0, וזה באיזשהו T מסוים. זמן. אז מה קורה? יש פה איזושהי זווית, זווית נקרא לה אלפא, אוקיי? ואומרים לי שהדבר הזה, איך הוא מסתובב? הוא מסתובב באומגה. מה זה אומגה? אומגה זה שינוי זווית בזמן, כלומר רדיאן לשנייה, אוקיי? אז הם ממש נותנים באופן מפורש את אומגה, אוקיי? איך הם נותנים אותו פה? אה, אוקיי, סליחה. אה, אומגה, אז מה אני יכול להגיד על אלפא אם זה מסתובב באומגה? אז אלפא שלי הוא אומגה כפול t. אם אני אכפול t מסוים, את רואים שהיחידות של הזמן יפלו ואני אשאר רק עם זווית, אז נתון לי גם שזו, שזו המהירות סיבוב. אני רק מוודא את זה? כן. אז ככה זה מסתובב. בסדר? מעולה. אז עכשיו הם רוצים שנגיד להם, אני אעשה את זה באדום, מה הזרם שזורם במסגרת. הזאת. מה הקשר? אמרו זרם פה, בטבעת. איך יש גם זרם פה? אז הופה, יפה. כדי שיהיה זרם, מה אני צריך? צריך חוק הום. אני צריך שיהיה לי איזשהו מתח, שיאלץ את המטענים לנוע שם. מאיפה מגיע המתח הזה? או, פה נכנס העניין של פראדאי. למה? תחשבו על זה ככה. כאן הטבעת הזאת, יוצרת איזשהו שדה מגנטי B, נכון? בוא נקרא לו B. בסדר? הנה. אם אני הולך עם הזה, אני רואה שאני מחורר את השטח הזה, עם... שדה B, נכון? לפי כלל יד ימין, האצבעות שלי מסתלסלות עם הטבעת. אז יש פה איזשהו B. עכשיו, ה-B הזה, הנה, בואו נעשה אותו כאן, הוא נשפך ככה, נכון? הוא בא מלמטה של השטח הזה, אבל תסתכלו, השטח משתנה עם הזמן. אתם רואים את זה? השטח משתנה עם הזמן. שטח פה, אחרי אלפא, הוא יותר קטן. כשזה יהיה ניצב, בכלל לא יהיה שטח, נכון? לא יהיה שטח אפקטיבי שהשדה רואה. נכון? אז אה, השטף המגנטי משתנה. פרדהי אמר, אם השטף המגנטי משתנה בזמן, בום. יש לנו מתח. אם יש לנו מתח, יש לנו גם זרם. אז זה הרעיון. אז בואו ננסה להבין את זה. אז באופן כללי, בואו נרשום, אז ה-I שאנחנו מחפשים זה ה-I של המסגרת, הוא משתנה בזמן. אוקיי? אתם עצם אני לא אומר אם הוא משתנה בזמן, אבל בואו נראה את זה. אז אני אומר שלפי חוק אום זה שווה למתח שפועל עליו, חלקי מה? ההתנגדות. עכשיו ההתנגדות לא קשה לחשב אותה, כי נתונה למדה. אז אני כבר יכול להגיד שה-R שלנו הוא שווה לאורך של הנגד שלי, שזה 4A, כפול ההתנגדות. הנה, התנגדות ליחידת אורך. מצאתי. למה שווה הקאם שפועל פה על המסגרת? אז זה פרדאי אמר לנו, אוקיי? אז נעשה זה פה. אז פרדאי אמר שקאם שווה לשינוי בשטף המגנטי B. בסדר? עכשיו, מה זה שטף מגנטי B? שימו לב רגע, אני רוצה להדגיש, לא שמתי פה מינוס. למה לא שמתי מינוס? עקרונית, by the book צריך להיות מינוס. אני אסתכל על התשובות האמריקאיות, ואני לא רואה שיש פה איזשהו עניין של מינוס פלוס. אז אני יכול פשוט לפתור את השאלה הזאת מתוך הבנה של מה הגדלים, אוקיי? אז סבבה. אז אני צריך למצוא את PeeBי, לגזור אותו בזמן, לשים אותו פה, נכון? ולחלק אותו בהתנגדות. סגרתי את הסיפור. אז בואו נמצא את PeeBי. אז פי בי שלנו, בוא נעשה ככה, זה מה שהיה נתון, וזה פי בי. אז פי בי שלנו בהגדרה הוא אינטגרל, אוקיי? על שטח מסוים דוט b.da, אוקיי? מעולה, וזה על מה? על איזשהו שטח a. עכשיו, מה אני יודע? שהשטח שלי משתנה בזמן, אני רואה את זה, נכון? הוא זז לו. יש פה שני חלקים שצריך להבין, יש פה שני אתגרים. אחד, השדה b לא נתון. הוא בכלל לא מופיע. אז צריך לחלץ אותו, והדבר השני שצריך לעשות, זה גם השטח פה צריך להבין מהו, אוקיי? כי אני יודע שברגע 0 השטח הוא A בריבוע, אבל לאט לאט השטח הזה נהיה כלום, נכון? ב-90 מעלות, בום. כבר אין לי שום דבר. אז צריך לראות את זה. סבבה. אז את B איך אני מוצא? יש פה טבעת. אם אני עושה ביוסעבר על הטבעת, אוקיי? מי שיש לו את זה בנוסחאון והוא כבר רשם לו את זה, אז מצוין. מי שלא יכול לעשות איתי עכשיו איזה ביוסעבר זריז, אז בואו נעשה בי של הטבעת, נכון? אז ביוסעבר אומר מי הוא 0 איזה שהוא קבוע, i4פאי אינטגרל של dl. מי dl פה? זאת טבעת rd תטא, נכון? ומי ה-rdb שלי מבחינת... Uh, RD... שוב, אני לא מתייחס פה לכיוונים, אני לא צריך, אני יכול לרוץ פה מהר יותר. RD תטא, לא מעניין, אני יודע מה השדה המגנטי, לפי כלל יד ימין, נכון? אני יודע שהוא צריך לצאת החוצה מהלוח, אני לא מתעסק פה בצירים, זה לא קריטי. אז פה הקרוס הזה, זה נותן 1, זה הגודל של, זה, הכיו... זה הגודל של היחידה RDB, ולמטה אני צריך לשים RDB בריבוע. RDB, זה הגודל שלו זה R. בואו אני אחדד את זה, אתם יודעים מה? ZDL, ZDL, RD תטא, אני יודע את הגודל שלו, נכון? ווקטור באיזשהו כיוון תטא, נכון? עכשיו כאן, אני צריך לשים את RDB כובע, כלומר, את הגודל שלו, של ה-RDB זה זה אחד, הכיוון שלו זה בכיוון מינוס R, אתם רואים? המינוס לרדיאלי, כי רדיאלי מצביע אל הטבעת, אבל אני בטבעת ואני רוצה לשאול איפה השדה המגנטי. שמתי את זה פה. כאן למטה זה הגודל רק של rdb. הגודל של rdb הוא r, אז r בריבוע. אז את זה אני סוגר, את זה אני סוגר, את ה-r אני יכול לדוג החוצה, מיום 0, 4π, r, נכון? ואני נשאר עם אינטגרל מ-0 עד 2π של d t. אז הדבר הזה כולו הוא 2π, זה נשאר 2, הלך והπ הלך, כלומר כל ה-b שלי... למה הוא שווה? הוא שווה למי הוא 0? i2r. סבבה. אז מה בי שלי? בי שלי הוא קבוע, נכון? הוא רק הדבר הזה. אבל דוט, מה אנחנו יודעים שדוט? זה הקוסינוס. בואו נצייר את זה פה. אז פי בי, הנה, שווה אינטגרל, נכון? של איזשהו בי קבוע, נקרא לו בי 0 כרגע, זה הדבר הזה, נכון? אבל דוט, דוט זה אומר תכפול את זה ב-DA, קוסינוס הזווית ביניהם. אה, אז יש פה איזשהו תיקון, בסדר? אז בואו נוציא את ה-B0 החוצה, B0 החוצה, אינטגרל על DA, קוסינוס אלפא של T. עכשיו, מה זה הדבר הזה? זה השטח A האמיתי שלנו, נכון? זה הדבר הזה. אז מה זה שווה? זה שווה A בריבוע. נכון? זה כל מה שזה. אבל מה? אני רואה שפה יש את התיקון לשטח האפקטיבי שהשדה המגנטי רואה. כי ברגע שהמשטח שלי הוא ב-90 מעלות, קוסינוס ב-90 נהיה 0, אז הדבר הזה מאפס לי את הכל השטף. זה נכון. שום דבר לא ירטיב לי את ה... אם זה היה חלון, שום דבר לא היה מרטיב לי את החלון שאני במצב הזה. מצב הזה, הכל משפריץ, כל המים האלה שהם כאילו השדה המגנטי, מרטיבים לי את המשטח. אז אני מבין שהשטף שלי הוא כן תלוי בזמן, איך הוא תלוי? הוא הדבר הזה, מיו הוא 0, i, שני r, הוא a בריבוע, והוא כפול קוסינוס alpha t. שמה זה alpha t? אומגה כפול t. אומגה t. עכשיו מה נשאר לעשות? נשאר לי לגזור אותו בזמן. אם אני גוזר אותו בזמן, אז אני פשוט גוזר את הקוסינוס, כי זה קבוע. אז הנגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס, אני מתעלם מהמינוס, אין לזה משמעות כל כך. אז מי הוא 0 I, A בריבוע, שני R, סינוס אומגה T, כפול נגזרת פנימית, אז אני מוסיף פה אומגה, נכון? אז מצאנו את d, פי b, dt. מצאנו אותו. מה החלק האחרון שנותר לנו? לחלק אותו ב-4a למדה. אז אם אני מחלק אותו, מה נעשה זה, נחלק ב-4a למדה, אז מה אני רואה? אני רואה שכאן הדבר הזה, נכון? קופץ להיות 8, כי אני מחלק עוד פעם, נוסף פה למטה a שנופל עם ה-a בריבוע, אז בואו נעשה את זה ל-8, את זה ה-a הזה נפל לגמרי, הנה, זה צמצמתי זה, ונשאר לי למדה למטה. נשארתי עם i שווה אומגה מי הוא 0. I, A, 8, R, למדה, סינוס אומגה T. נכון? וזו באמת התשובה הנכונה. עכשיו, אני גם יכול לראות שלאורך הדרך הייתי בסדר בשאלה הזאת. ראיתי בתשובות שהלמדה נמצא למטה, אמרתי זה טוב, הסתכלתי בפתרון האמריקאי, תמיד תעזרו בפתרון האמריקאי. אה, זה מה שהיה בשאלה הזאת, שאלה מצוינת. שוב, למה? יש לכם את העניין של ביוסבר פה, אימון טוב. אוקיי? יש את העניין של להבין מה הזווית אלפא, אוקיי? שהיא משתנה. אני מבין שכאן זה 0, אני מבין שאומגה קבועה, אז אני יודע שזה אומגה T, נכון? ככה הזווית משתנה. ואחרי זה היה לנו את הדיון על השטף המגנטי, כל הפרעדיי. אז הנה מצאנו את זה, בסדר? וזה הסיפור שלנו פה. אז אחלה שאלה, חבר'ה, תמיד תנסו לפתור כמה שיותר שאלות לבחינה ולמצות מכל שאלה כמה שיותר מידע, כמה שיותר דברים, כי מספיק שהיו משנים פה משהו אחד קטן, אפילו אם היו מחזרים את השאלה, והשאלה הזאת הייתה מתגלגלת למקום אחר לגמרי. אז תשימו לב שאתם מבינים מה קרה בדרך בצורה טובה. יאללה, חבר'ה, בהצלחה.